בוקר טוב לכולן. תסלחו לי על הקול, יש לי. וגם על השאולים. אז בדרך כלל הקול שלי לא סקסי עד כדי כך. בסדר. את יודעת, אני לא אומרת שום דבר שאני לא רוצה להשמיע, דרך כלל. את האמת, התלבטנו, אני וסביונה, איך לקרוא למפגש הזה. ואז יצא השם והשאלה הזו של, כלומר ההגדרות שאני אוהבת להשתמש בהם על עצמי, גם אישה, גם שמאלנית, למרות שזאת הפכה איכשהו במדינה הזו למילת גנאי, ועוד יותר, עוד מילת גנאי פמיניסטית, שכחתי שבכלל פלסטינית מההתחלה זה מילת גנאי. אז הנה, אני מקבצת לתוך הזהויות שלי את כל מילות הגנאי ואת כל הדברים שיכולים במיינסטרים הישראלי לעורר איזשהו אנטיגוניזם, ועוד יושבת בכנסת ישראל ויושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה, אז תלכו תבינו מה כל הסיבוך הנמצא בעניין הזה. אבל אני חושבת שאף פעם לא הבטיחו לנו חיים קלים, ואף פעם לא הבטחנו לעצמנו חיים קלים, במיוחד נשים שמתעניינות בעניינים הציבוריים, נשים שרוצות להיות בפוליטיקה הישראלית, יודעות כבר מההתחלה שהרבה חסמים, הרבה מהמגבלות ששמים בפנינו, אנחנו צריכות להתגבר עליהם, ובדרך כלל הדרך שלנו היא דרך ארוכה וקשה. כשנכנסתי לכנסת, את האמת, הייתי עדיין בהלם מהכניסה עצמה לכנסת, נורית יודעת את זה טוב מאוד, כי הרבה שנים התמודדתי בתוך המפלגה כדי להגיע להיות מועמדת לכנסת, אבל ההתמודדות הייתה יותר התעקשות על הצורך בייצוג של אישה ערבייה שמאלנית מייצגת חד"ש פעם ראשונה, כי היו נשים שייצגו את חד"ש, אבל בעיקר היו חברות יהודיות שאנחנו מאוד מתגאות בהן, כמו תמר גוז'נסקי, וחשבתי שזה אוקיי, עוד תקרה שאני רוצה לשבור למען כל הנשים, ולא חשבתי כל כך על היום שאחרי. כאילו היינו עסוקות במאבק עצמו כדי לשבור את התקרה, אבל לא ממש תכננתי איך זה יהיה ואם זה יקרה. כנראה כל כך חשבתי שזה רחוק, שזה לא הפנמתי, לא עשיתי תוכניות של יום אחרי. ואז נבחרתי להיות חברת כנסת, ועדיין בהלם של להיות חברת כנסת, עדיין בהלם של להיות חברת כנסת, ואז פתאום אני נכנסת לתפקיד ראש הוועדה לקידום מעמד האישה, ואני הייתי אומרת בהתחלה, אני נבחרתי להיות יושבת ראש הוועדה כשעדיין הלכתי לאיבוד במסדרונות הכנסת, ותרתי משמע הלכתי לאיבוד, באמת, כאילו אני יודעת שחלק גדול מכם מגיע לכנסת ויודעים כמה מסובך עד שמתרגלים ומבינים. לא ישמעו, ככה ישמעו? יופי. לעולם שלי הגעתם בקלות, יופי, אני שמחה, אני מקווה שזה גם תרתי משמע. אוקיי. את האמת, בהתחלה באמת עוד למדתי בכלל מה זה להיות בכנסת, ואז פתאום אני יושבת ראש הוועדה, ואני אומרת לכם, יש המון מה ללמוד בכנסת. יש את כל סבך הקשרים, ויש את כל הדברים הבירוקרטיים שצריך ללמוד, ויש את כל מבנה הקואליציות השונות, ועם מי את יכולה לעבוד, ועם מי אי אפשר לעבוד, ועם מי אפשר ללכת על נושאים, ופתאום
יושבת ראש הוועדה, ומה שהקשה עוד יותר, שהייתי הערבי או הערבייה הראשונה שמקבלת תפקיד כזה, נבחרת ליושבת ראש ועדה סטטוטורית בכנסת. פעם ראשונה שיש מישהו שממלא, מישהי שממלא את התפקיד הזה, ואין מודל חיקוי. כלומר, אחד הדברים הקשים בתפקיד היה זה ליצור את מודל החיקוי. זה לחשוב מה בדיוק תהיה התוספת העיקרית או טביעת האצבע שאני אשאיר מאחוריי. וזה נתן לי הרגשת כובד, אחריות על הכתפיים, והרגשה שאני גם מייצגת את הנשים הערביות, אני גם מייצגת את הבוחרים והבוחרות שלי, אבל גם כן פתאום נזרקתי למקום שאני צריכה לייצג את כלל הנשים במדינת ישראל. זה לקחת מישהו מהקצה, קצה, קצה, ולזרוק אותו למרכז ולהגיד, אוקיי, עכשיו את תחליפי סוג של, כן, תחליפי זהות. וכשאני אומרת תחליפי זהות, זה לא בגלל שאני חושבת שאני קשה לי להתחבר למצוקות או לצרכים של נשים מקבוצות אחרות. להפך, הפמיניזם שאני מאמינה בו הוא פמיניזם שמבין שלכולנו יש זהויות שונות, ושיש הרבה מהדברים שמאחדים בינינו כנשים, אבל יש גם המפרידים והופכים אותנו לתת קבוצות, שלפעמים אפילו בין התת קבוצות האלה של הנשים יש מתחים, ויש הרגשה שהאינטרסים הם לא ממש זהים. אני מאמינה בפלורליזם בתוך הפמיניזם הזה, בצרכים של האנשים. לא כולנו נמצאות באותו מקום. זה לא נכון בעיניי. אני חושבת שהמילה של אחוות נשים, שמאוד אהבו בפמיניזם בהתחלת דרכו, ואני יודעת שהייתה לכם דווקא הרצאה מכינה טוב מאוד למה שאני אומרת, עם יאלי. אחוות נשים טשטשה בהרבה מקומות את הזהויות השונות ואת הצרכים השונים של האנשים, ובעיניי דיכאה לפעמים את השוני ואת ההבנה שצריכה ללכד דווקא את הנשים מהמקום של אני מבינה שאת נמצאת במקום אחר, ואני מבינה שהסבל שלך והזהות שלך היא שונה משלי, ואת לא חייבת להיות בדיוק זהה לי כדי שאני אהיה סולידרית איתך. עכשיו, את האמת, אני לשנות את הזהות זה לא רק בלשנות את הזהות להיות במפלגה או בסיעה שהיא מהאופוזיציה ושהיא ממש השוליים שבשוליים של האופוזיציה, והיא מודרת הסיעה הזו והיא מושמצת, ולעבור להיות במקום הזה של הממלכתי של לייצג את כולם. זה לא רק זה. אני כאישה ערבייה פלסטינית פמיניסטית הייתי גם בתוך החברה שלי לא ממש במיינסטרים. לא, למרות שבעיניי אחד הדברים היפים בלהיבחר להיות חברת כנסת זה שוכחנו שאפשר להעביר כאילו את הפמיניסטית שתמיד נאבקה בהרבה תופעות שקיימות בתוך החברה ועשתה דרך כדי לנסות לשנות את החברה מחברה מאוד פטריארכלית מסורתית לחברה יותר שוויונית.
עברתי מהמקום הזה של הדחיקה לצדדים של החברה, למקום שבו אני מייצגת את החברה שלי. וכשאני אומרת אני מייצגת, אני לא רק מייצגת את הנשים בתוך החברה שלי, אלא עצם העובדה להיבחר בתוך מפלגה, זה לייצג את כלל הבוחרים, נשים כגברים. וזה נתן כבר דחיפה קצת לכיוון המרכז של העשייה הפוליטית. אבל גם בתוך זה, להרגיש את המחויבות, לייצג את כלל הנשים, תוך כדי שאני יודעת שיש לי הרבה ויכוחים, עם אפילו מי שמגדירות את עצמן כפמיניסטיות, אם זה חלק מהם באוכלוסייה הערבית או חלק באוכלוסייה היהודית, ובעיקר, אני חייבת להגיד, עם האנשים בחברה היהודית. כי ההבנה שלי לפמיניזם היא לא השוויון במובן הליברלי של שינויים בעיניי קוסמטיים מבחינת מעמד הנשים והמורכבות של מדינה שיש בתוכה גם מיעוט לאומי מודר. כלומר, אני חושבת שהפמיניזם שלי בא עם אמירה מאוד ברורה, בלי שינוי אמיתי במאזני הכוחות בתוך החברה כולה, ולא רק בשינויים חקיקתיים פה ושם, או בייצוג, להבטיח ייצוג של נשים, בלי לשנות מהשורש את מבנה הכוח ואת העוולות הקיימות בחברה, שהן גם שייכות למעמד הכלכלי ושייכות גם כן לעניין הפוליטי מדיני כללי, היותנו חיים במצב של או חברה שחיה במצב של, רוצים להגיד על זה מאבק מזוין, או רוצים להגיד על זה מלחמות, או רוצים להגיד על זה המשך כיבוש, אפשר לקרוא לזה בכמה שמות. אבל עצם העובדה שאנחנו לא מסכימות על השם, על הטרמינולוגיה, איך לקרוא למציאות הזו, זה כבר מעיד שיש שוני בתפיסה ובאיך אפשר לתקן את המצב. כלומר, הוויכוח ביני לבין הרבה מהנשים שהייתי צריכה גם לייצג אותן, זה לא רק ויכוח על הטרמינולוגיה, כי כאשר מגדירים את הבעיה, אנחנו גם מגדירים חלק מהפתרון. אנחנו מכוונים לפתרון, ואם אנחנו לא מסכימות על הטרמינולוגיה ועל תיאור המצב הקיים, אנחנו לא מסכימות על הפתרון הרבה פעמים. עכשיו, אני חושבת שהמתח הזה היה עולה כל הזמן תוך 4 השנים שהייתי במעמד הזה של יושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה. זה עלה בהרבה מהדיונים, במיוחד לאחר שנה, אני עדיין זוכרת, לאחר שנה שלמה בתפקיד, שהייתה מאוד מאתגרת השנה הזו, כי אני החלטתי לעצמי שאם יש משהו שאני חייבת לעשות בוועדה לקידום מעמד האישה, זה לפתוח את הדלתות ויהיה קל להגיע לעולם של הוועדה לקידום מעמד האישה. שכל אישה במדינת ישראל תרגיש שהיא יכולה להיות בתוך אחד הדיונים האלה, ויש לה את הזמן להגיד ולהתבטא ולהשתתף בדיון. ומי שהשתתפו אצלי בדיון יודעים שלא היה מצב כזה שמישהי נרשמה לדיון ולא נתתי לה. אפילו במחיר שהדיונים היו אורכים הרבה מעבר לקצב הקיים בכנסת לוועדות. כי אני חושבת שבהתחלה כשהחליטו שנותנים לנו, לרשימה המשותפת, את הוועדה לקידום מעמד האישה,
המחשבה הייתה בכנסת שאנחנו, שתדעו, אנחנו היינו ועדיין המפלגה השנייה בגודלה באופוזיציה. יכול להיות שעוד כמה ימים נהיה המפלגה הכי גדולה באופוזיציה, אבל זה, נדבר על זה אחר כך. אבל כמפלגה שנייה בגודלה באופוזיציה מגיע לנו בדרך כלל, לפי המסורת הקיימת בכנסת, ועדת ביקורת המדינה. אבל מי ייתן למשותפת ועדת ביקורת המדינה, כאילו? נו, לא להגזים, לא? המשיח ייתן, כן. ואז התחילו הלחצים שאי אפשר לתת לכם ועדת ביקורת המדינה, כי יש בה גם ביקורת על הצבא, על הביטחון. אמרנו, אוקיי, תיקחו את הביקורת על הביטחון ועל הצבא, לא רוצים לעשות את זה, מתנדבים לא לעשות את זה, נקים ועדת משנה, יעמוד בראשה מי שאתם רוצים מהאופוזיציה, ואנחנו נטפל בשאר. מה, חסר דברים לבקר אותם במדינה? אמרו לא, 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 לא. כי גם יש את ועדת השניים. ועדת השניים זה שיושב ראש ועדת ביקורת המדינה יכול להזמין את ראש הממשלה מתי שהוא רוצה ולקבל ממנו דיווח ויכול לשאול אותו את כל השאלות. וכמובן מי ייתן למישהו מהרשימה המשותפת לעשות את זה. ואז אמרו לנו תיקחו את הוועדה לקידום מעמד האישה. תשמעו, אני מאוד נהניתי להיות בוועדה הזו, אבל אני חושבת שכל נשות ישראל היו צריכות להתרעם על זה. טוב, לפני שידעו שאני אעשה עבודה טובה, אבל היו צריכות להתרעם, כי בעצם מה אמרה כנסת ישראל? לרשימה המשותפת מגיע הוועדה הכי פחות חשובה ועניינית בכנסת. תיקחו אותה, תשחקו עם זה, תגידו יש לכם יושבת ראש ועדה, ובזה מסתיים הסיפור. זה בדיוק, ותגידו תודה. ואני חושבת שזאת גישה מזלזלת, מעליבה, וחושפת בצורה הכי ברורה, איך הגישה לא לוועדה, אלא לנשים ולמעמד הנשים במדינה. זה בעצם העיקר בכל הנושא הזה. ולכן האתגר היה לקחת את הדבר הזה, יש בערבית אומרים, אל-חג'ר אלזי אהמלהו אל-בנאון, האבן שכל הבונים לא רצו להשתמש בה. לקחת את האבן הזו ולהפוך אותה לדבר מרכזי, בסיסי, שאי אפשר להתעלם ממנו לא רק בכנסת ישראל, אלא בשיח הציבורי הכללי במדינת ישראל. לא להתעלם מהתכנים שבאים בתוך הוועדה הזו. זה היה האתגר האמיתי, כי זה התרומה הכי טובה שיכולתי לעשות למען הנשים במדינת ישראל, בלי להיכנס איפה אני מסכימה איתם ואיפה אני לא מסכימה איתם, והאם הצעת החוק הזו מתאימה או לא מתאימה. ככה זה לקחת את כל השיח הציבורי שקשור במעמד נשים, ולהרים אותו למקום אחר, ולהנכיח אותו בציבוריות הישראלית. אני מצפוני נקי ושקט שהצלחתי במידה מסוימת כן לעשות את זה. מי שמסתכל על התקשורת ב4 השנים האחרונות, אני חושבת שרוב הדיווחים על ועדות בכנסת, כלומר ועדת הכלכלה לא קיבלה חשיפה תקשורתית כמו שהוועדה לקידום מעמד האישה קיבלה. ואין מה לדבר על ועדות אחרות שנחשבו מאוד חשובות בשיח הציבורי. ואני חושבת שזה עניין מאוד מאוד חשוב. אנחנו גם, אני חושבת שהיה לי את המזל להוביל מאבק בזמנים מאוד מאוד קריטיים בעניין
היחס והמדיניות כלפי נשים במדינת ישראל. מה? אנחנו תכף נפתח את זה לשאלות וכדאי לסמן לי מתי. כי למשל, אני אמרתי מההתחלה ובהתחלת דרכי כיושבת ראש, ארגוני האנשים ממש לא אהבו כשהייתי אומרת שבעיניי אנחנו בפני נסיגה מהותית בזכויות נשים, ואנחנו בסכנה שבאמת נאבד חלק מההישגים שהתנועה הפמיניסטית במדינת ישראל הצליחה להשיג לאורך השנים. והניתוח שלי בא מהמקום של לנתח מי מקבל את ההחלטות במדינה ומי בעצם מוביל, באיזה צורת חשיבה מובילים את המדינה הזו. ובעיניי ימין קיצוני נשלט על ידי קבוצות דתיות משיחיות לא יכול גם לדרוס ערכים דמוקרטיים, גם לדרוס זכויות אדם ואזרח, וביד שנייה להיות נדיב עם זכויות נשים. זה לא הולך. זכויותינו כנשים הם חלק מעקרונות זכויות האדם, והם חלק מעקרונות זכויות האזרח, והם חלק מהערכים הדמוקרטיים הבסיסיים. אם יש רמיסה לכל זה, תהיה רמיסה לזכויות שלנו. לא יכול להיות. מה עוד יותר שהקונפליקט הקיים במדינה לאורך שנים בין דת למדינה וכניסת הדת יותר ויותר למבנה השלטוני והמדיני במדינה, לא היה אפשרי לנטרל את זה שזה לא ישפיע עלינו כנשים. אז מצד אחד היה צריך לעמוד בפתח כאילו ולשמור, אבל מצד שני גם היה צריך לנסות לעשות הישגים גם. אנחנו לא רוצות להיות תמיד בסוג של מגננה ועדיפה, אלא אנחנו גם יודעות שצריך לעשות הישגים. ולכן הייתה התלבטות במערכה הגדולה הזו, והייתה התלבטות גם במערכה של אני בכל זאת נציגה של הקבוצה הכי מודרת, הכי נדחקת הצידה במדינת ישראל, הנשים הערביות הפלסטיניות במדינת ישראל, שעדיין יש הרבה נושאים שצריך להילחם למענם. אם זה בתעסוקת נשים, אם זה בתנאי התעסוקה עצמם, אם זה בשירותים שיש אפליה נגדם כחלק מהאפליה הכללית נגד האוכלוסייה, אבל גם כן בתוך החברה האפליה היא כפולה ומכופלת. וכמה להדגיש על הנושאים של הציבור שמסתכל עליי ורוצה שאני אייצג אותו, וכמה לנהל את המערכה הגדולה, כי אני יודעת גם כן, כל נסיגה בזכויות נשים במדינת ישראל באופן כללי תשליך עוד יותר גם על הנשים הערביות. המורכבות הזו היא שעוזרת דווקא, זה נשמע כאילו זה דיכוטומי כזה, יש חלוקה ואני צריכה לרוץ בין כל הקבוצות השונות. אני חושבת שהפמיניזם שלי שמחבר בין כל הקבוצות האלה הוא זה שעזר לי גם לנסות לייצג את הנשים הערביות הפלסטיניות בכלל, את הנשים הערביות הבדואיות בנגב, ולהביא את הנושא של הסבל שלהם בלחיות בכפרים בלתי מוכרים, ובסבל שלהם כאשר הורסים להם את הבתים שלהם, ובאותו הזדמנות לייצג את הנשים החרדיות שנלחמות על הייצוג שלהם בתוך הכנסת, ולהיות יושבת ראש השדולה שלהן בכנסת, ולדבר על הדיכוי שעוברות הנשים בתהליך הביקור שלהם למקווה.
ואני עדיין זוכרת באותו יום שקבעתי דיון על המקווה, ואני נכנסת בבוקר, ואז אחד מהח"כים של ש"ס מסתכל עליי ואומר לי, חברת הכנסת, לא בעצם, כן, חברת הכנסת, ואז הצטרף מישהו מיהדות התורה שבדרך כלל קורא לי כבוד הרבנית. אז באותו יום הוא לא אהב לקרוא לי כבוד הרבנית, כי הוא רצה לשאול אותי מה לי ולדיון על המקווה. כאילו, אם יגיד לי כבוד הרבנית, איך ישאל אותי מה לי ואז חבר הכנסת מש"ס שואל אותי, חברת הכנסת, ראיתי שיש לך דיון בוועדה על נשים במקווה. אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, מה יש לך ולזה? אמרתי, תשמע, מקווה זה נשים, ועדה לקידום מעמד האישה, זה קשור, לא? הוא אומר לי, אבל מה את מבינה במקווה? אמרתי לו, את האמת, לא הרבה, אבל אני אשב שם, אקשיב ואלמד. ואם תרצה, בוא תצטרף, תלמד אותי על נשים ומקווה. אתה רוצה? אז הוא אומר לי, אני לא אגיע לדיון. אמרתי לו, בסדר. והלכתי, וקיימנו את הדיון. והדבר היחידי שלא הצלחתי לקבל עליו תשובה, כי באמצע הדיון, מישהו שייצג את הרבנות אמר לי, שאת לא מבינה. אמרתי לו, נכון, אני לא מבינה בזה. תסביר לי. הוא אומר לי, צריך שתהיה בלנית, כלומר האישה אני אומרת את זה למען אלה שלא יודעות מה זה בלנית. עכשיו אני יכולה ללמד על מקווה ובלניות. הבלנית צריכה לבדוק שלא נשארה אפילו שערה אחת לאישה מעל המים, כי זה סוג של טקס תפילה, והיא באמת צריכה להיות טהורה. אז אמרתי לו, סליחה, לגברים מי בודק לפני כל תפילה שהם טהורים מספיק כדי להיות, כאילו כדי להתפלל, ואם הם מתפללים נכון או לא? הם לא עושים טעויות תוך כדי תפילה, איך אתם בודקים את זה? וכאילו שאלתי שאלה יש דבר יותר פשוט מזה. אני חושבת שבאותו רגע הייתי בדיוק כמו איזה ילד קטן שעז לשאול את השאלה הבלתי נשאלת. אבל למה אני אומרת את זה? כי אני חושבת אני לא צריכה הרבה כדי להתחבר לאותה נקודה שבה האישה מרגישה שהיא מנוצלת, מדוכאת, מופלית לרעה ולא מקבלת את מה שמגיע לה. עכשיו הדרך לאחרי שהתחברתי לנקודה הזו, איך נצא מהמקום הזה? האם יש לגיטימציה לעאידה הפלסטינית הלא מאמינה, שמאלנית, המאוד ביקורתית כלפי מצב הפוליטי במדינה, להתערב בנושאים כאלה או לא? זאת השאלה הפמיניסטית. האם יש מקום לסולידריות נשית שהיא מעבר לחלוקה ולמאזני הכוחות ולריבועים שמכניסים אותנו אליה כנשים? האם אנחנו מצליחות לשבור את המעגלים האלה שהם ביטוי של החברה שאנחנו טוענות שאנחנו מתקוממות נגדה, שאנחנו רוצות לשנות אותה? האם אנחנו מצליחות לפרוץ את המעגלים האלה, להתגרות במעגלים האלה שסגרו אותנו בתוכם, ולהתחבר לנשים שאמורות להיות בצד הכי רחוק מאיתנו? אני חושבת שזאת שאלה מאוד מהותית. ואני שמחה שהצלחתי הרבה פעמים לאתגר את השיח הקיים בתוך הכנסת. שתבינו, הכנסת היא מקום מאוד קשה. מאוד קשה. אני לא יודעת אם הייתי יודעת כל כך הרבה על הכנסת, אם הייתי מתמודדת לכנסת לפני. כי זה האנטיתזה לכל מה שאני עשיתי עד אז. אבל זה מאתגר.
זה מאתגר לזרוק את האבן בתוך המים השקטים ולעשות את מה שתגיד. והיו הרבה נושאים שהיינו צריכות להיאבק עליהם, והרבה פעמים מצאתי את עצמי לבד במאבק הזה, כמו בנושא של ועדת החקירה הפרלמנטרית על רצח נשים, שמצאנו את עצמנו, שוב זה מחזיר אותי לשיח של אחוות נשים, כשהעליתי את הנושא של ועדת חקירה לאחר שלחצנו והצלחנו שיאשרו אחרי שנה את התוכנית הלאומית למאבק בנשים, ואחרי חצי שנה לאשר את שצריך לתקצב את התוכנית הזו, ולאחר שנה בכלל אין תקציב, והיו 23 נשים שנרצחו במדינת ישראל, והעלינו את הנושא של ועדת החקירה. ובסוף כל הנשים הח"כיות שישבו בקואליציה הצביעו נגד והפילו את ההצעה. ואני רוצה להגיד לכם שזה היה הבדל של 2 קולות, והיה אפשר להעביר את זה. אם 2 היו שוברות את המעגל של הקואליציה ומצטרפות בסולידריות בנושא שהוא לכלל נשי ישראל, לא של החברה הערבית ולא של הנשים יוצאות אתיופיה, לא, זה לכלל הנשים. ואני חייבת להגיד שאני לא יכולתי להתאפק, ואמרתי לאחת הח"כיות ש5 דקות לפני ההצבעה כן שברה מעגל את הקואליציה והצביעה נגד המשמעת הקואליציונית, והצטרפה להצעת, כאילו הצביעה עם הצעת חוק בעניין תחבורה ציבורית בשבת. לא שאני נגד, אני גם מצביעה בעד תחבורה ציבורית בשבת, אבל יכולת לעשות את זה בנושא הזה, יכולת גם לעשות את זה בנושא שהוא בעניין חיים ומוות של הנשים. בגלל זה אני אומרת שהשאלה המהותית היא לא רק להתחבר לרגש ולהבין שיש סבל, אלא להיות מוכנות להתגרות במעגלים ששמים אותנו בהן ובונים סביבנו, ולשבור אותם ולהיות סולידריות באופן אמיתי, שותפות למאבק, לא מרחמות אחת על השנייה, ולא מרגישות שאנחנו באות לעזור, אלא באמת להיות שותפות. נושא אחר שהיה גם כן מאתגר, זה להתייחס להחלטת 1325 ולהבנה של מה זה ביטחון. אחד הדברים שעשיתי בוועדה זה היה לקדם אלא סקר דעת קהל בנושא של הרגשת ביטחון. ושם פיתחנו את המובן ביחד, השאלות, לפי המודל שנקרא ביטחון אנושי ולא ביטחון לאומי. השיח המתקיים במדינת ישראל תמיד הוא שיח של ביטחון לאומי, של שיח שביטחון שאפשר להשיג אותו או ביתר מיליטריזציה או בהסכם מדיני. כמובן שכחו מזמן לדבר על הסכם מדיני באופן כללי, מדברים עכשיו רק על שיח מיליטריסטי. אנחנו באנו ובדקנו הרגשת ביטחון אנושי, כלכלי, במרחב הציבורי, בעניינים המגדריים והאלימות, ועשינו השוואה בין קבוצות שונות, וניסינו להבין עד כמה הנשים, גם הערביות, גם היהודיות, גם החרדיות, גם החילוניות, גם במרכז הארץ, גם בפריפריה, מול הגברים, כמה מרגישים באמת בטוחות. והמטרה, אני מאוד מקווה שנצליח לחזור על זה בעוד שנה, בעוד שנתיים כדי לבדוק. אבל זה עורר סערה כי התגרנו במושג הזה שנקרא ביטחון. וניסיתי להכניס הבנה אחרת של מה זה ביטחון, הבנה שמתאימה יותר לגישה הפמיניסטית שאני מאמינה בה.
ואני חושבת שאחד המערכות הקשות שניהלתי, תשמעו, 4 שנים עד היום, עד יום רביעי שעבר, תמיד יש מערכה כזו של ניסיון לעשות לנו כח"כים ערבים, ולי גם כן, סוג של דמוניזציה, של הרחקה, של להפוך אותנו לסוג של שטן כזה, שאי אפשר להתחבר אליו בשום מקום. וזה קרה אפילו ביום רביעי שעבר, על ידי לא פחות מראש ממשלה. ולי באופן אישי זה היה מכוון הפעם. אבל ב4 השנים האלה זה היה כל הזמן מתח כזה, לרקוד על חבל דק, בלבטא את עצמך נכון, ולשים את העמדות המאוד ברורות, שאני מאמינה הכי אנושיות, ומתייחסות לאינטרסים של שני העמים, לבין להדוף את הניסיונות האלה של השמצה והרחקה מהציבור. הדבר הראשון הגיע אחרי שנה שישבתי בוועדה לקידום מעמד האישה, פתאום יוצאת חברת כנסת ואומרת שאני שנה שלמה בוועדה לקידום מעמד האישה, ולא ניהלתי אפילו דיון אחד בנושא חיילות. והשאלה שלי הייתה, שתדעו, לא היה מקרה ב4 השנים שביקשו ממני לקיים דיון בנושא מסוים ואמרתי לו. רק שתדעו, כעובדה, כל הבקשות, אם זה מארגונים בשטח, אם זה מחברות כנסת, אם זה מחברי כנסת, ואני חייבת להגיד לכם, היה דיון שנקרא הטרדות מיניות על רקע לאומי, שביקשו ממני כדי לתקוף כל הזמן שערבים מטרידים יהודיות על רקע לאומי. כן, זה נשמע מאוד מוזר. וקיימתי את הדיון. ויכולתי באמת לנהל את הדיון. תחזרו לפרוטוקולים של הוועדה ותבדקו איך זה היה. עכשיו לצאת לתקשורת ולתקוף, לא ניהלה אף דיון. אני אומרת לכם, הרבה מהיועצים שלי אמרו לי, עאידה, תנמיכי פרופיל בזה, תחליקי, לא כדאי לך, ישמיצו אותך עוד יותר, אל תגידי מה עמדתך, תגידי לא ביקשו ממני. ואני אמרתי לו, סליחה, אף פעם לא שיחקתי ראש קטן. זאת ההזדמנות שלי להגיד מה אני חושבת בסוגיה של מיליטריזם. זאת ההזדמנות שלי. אני עכשיו יכולה לדבר כפמיניסטית, שמאלנית, מה אני חושבת על מיליטריזם. ואני אגיד את זה. אמרו לי, השתגעת, נפלת על הראש, יעשו ממך חגיגה. אמרתי לו, אני אהיה ישרה כמו שאני מכירה את עצמי. ובאמת דיברתי על זה. אמרתי קודם כל, חברת הכנסת שמאוד מודאגת בעניין החיילות, למה לא הגישה בקשה לדיון? היא גם כן חברה בוועדת חוץ וביטחון. למה לא קיימה שם דיון בעניין החיילות? אפרופו, אם את רוצה כבר תעשי מיינסטרימינג. תביאי את הפמיניזם לתוך ועדת חוץ וביטחון. דברי על חיילות שם, למה צריך לדבר רק על חיילים? וחוץ מזה לא הגשת לי שום בקשה. אמרו לי, אבל את לא יזמת שום דיון. אמרתי, נכון, אני לא יזמתי שום דיון. סליחה, זה לא באג'נדה שלי. מה לעשות? זה לא באג'נדה שלי. כי, ואז אמרתי מה אני חושבת בעניין מיליטריזם. ולא הייתי צריכה להצטדק. אמרתי את זה, ואז הגישו ישר 4 בקשות לדיון, 4 חברות כנסת, וקיימתי את הדיון. אני לא הגעתי לדיון הזה. ואז אמרו לי, למה את לא הגעת לדיון? אתם יודעים כמה פעמים בכנסת ראשי ועדות לא מנהלים דיונים שלהם, של הוועדות שלהם? אתם יודעים כמה הם מבקשים שמישהו אחר ינהל את הדיון?
אם זה מסיבות אישיות או בגלל נסיעות או בגלל לחץ או בגלל עמדה. ועדת החינוך כל הזמן שהיא דנה בנושא של זכויות להט"בים, מירב בן ארי ניהלה את הדיונים האלה. אז מה, אני לא יכולה להחליט לעצמי בדיוק כמו חברי הכנסת האחרים? המאבק הסמוי הזה זה לא מאבק על זכויות החיילות, שלא תשלו את עצמכם. זה מאבק על כמה מותר למישהי שחושבת אחרת, שהיא גם ערבייה, לנהל לנו את העניינים, ואיך אפשר להפיל אותה. וזה לא פמיניסטי. ובזה אני מסיים.